אוקיי, מה קורה חברים? כאן אני וכאן בן דוד שלי עמית, אהלן. תירשמו לערוץ שלו, הדיסקריפשן יהיה בתיאור, קוראים לו גלב. הדיסקריפשן יהיה בתיאור. הקישור יהיה בדיסקריפשן. טוב, אנחנו עכשיו ב-11 בלילה יורדים לחפש ליצנים. אנחנו עושים סרטון ליוטיוב. טוב, הנה המשפחה שלנו, אתם רואים פה אלה ששם, המכוערים ששם. אנחנו יורדים לחפש פה לי. אני חושב שאנחנו בינתיים נהיה כאן. מה כאן? בוא כאן, מה כאן? בוא, נראה לי ראיתי משהו. רגע אחי, תעצור. יש שם משהו. אני לא יודע אם אתם רואים את זה. דקה, אני אגדיל. לא ניתן להגדיל או להקטין. אומייגאד. בוא. יש! נראה לי יש שם משהו על הנדע. יש שם משהו על הנדע נודר. פאק. אומייגאד. וואו, מה אתה פתח ממנו? בוא! אומייגאד!